שלום לכל המצטרפים, שלום עליכם. אנחנו מתחילים בסיפור הזה במסכת תענית, הוא סיפור מוכר, אני רוצה לחזור עליו ככה בקצרה. הגמרא אומרת ששני החכמים, אילפא ורבי יוחנן, היו לומדים בתורה, והרגישו דקדוקי עניות, הכוונה שהם לא יכולים להמשיך מבחינת זה שיש להם עניות, הם לא מסתדרים. ואומרת הגמרא, אמרו אחד לשני, בוא נעזוב את הישיבה, ונלך לעשות איזה עסק או מסחר. בסדר, יצאו מהישיבה, וישבו ליד איזה קיר רעוע, איזה מבנה רעוע שעומד ליפול, איזה קיר שעומד ליפול. הם ישבו לאכול, הוציאו את האוכל ליד הקיר הזה, ואז קורה דבר נפלא. יורדים שני מלאכי השרת מהשמיים, ואחד אומר לשני, בואו נפיל על שני החכמים האלה את הקיר. למה להפיל עליהם את הקיר? כי הם מניחים חיי עולם, זאת אומרת, הם עוזבים את הישיבה, שזה חיי עולם, והם עוסקים בחיי שעה, שזה ללכת להתפרנס. אז כיוון שהם עזבו את הישיבה, שזה המקום של חיי עולם, זה מקום של נצח, זה מעניק לאדם נצח, והם עוסקים בחיי שעה, אז אנחנו נפיל עליהם את הקיר. ככה אמר מלאך אחד. אומר לו המלאך השני, שבקינו, תעזוב אותם. למה? דאיקה באו דקיימה לשעתה. יש אחד ביניהם, בין החכמים האלה, בין אילפא לרבי יוחנן, אחד מהם שהשעה משחקת לו, הכוונה הוא עומד להצליח, הוא עומד להתעלות. אז לכן אל תפיל את הקיר, כי אם תפיל את הקיר, אז נפסיד אחד שהוא אמור לצאת גדול, אחד מהם עתיד לצאת גדול, אז אל תעשה את זה. אומרת הגמרא, רבי יוחנן שמע את דברי המלאך, ואילפא לא שמע את דברי המלאך. כן, זה דבר מדהים. רבי יוחנן שומע, ואילפא לא שומע. וכאן אני עוצר ושואל את עצמנו, מה הכוונה שרבי יוחנן שמע ואילפא לא שמע? האם זה שמיעה פיזית באוזן, או שמיעה רוחנית? אז התשובה היא שזה בהחלט שמיעה שהיא רוחנית. כדי שאתה שומע את הדבר, אז אתה גם מפנים אותו, אתה מכניס אותו אליך ואתה פועל על פי השמיעה הזאת. אז מה שאומרת כאן הגמרא שרבי יוחנן שמע, הכוונה שהיה לו איזה שמיעה פנימית, היה לו איזה קול פנימי שאומר לו, תשמע, אתה עתיד לצאת גדול, השעה עומדת לך, איך תפספס את ההזדמנות הזאת? ואילפא לא שמע, לא שמע פיזית, ייתכן מאוד שהוא שמע את המלאך, אבל הוא לא הפנים את זה לתוכו. אני אספר לכם סיפור, היה פעם איזה נהג מונית אחד, שנסע בדרך, נהגי מוניות, הזמן שלהם מאוד קצוב, אז הוא הגיע לאיזה מקום, רצה להוריד את הנוסע, והיה שם חבורה של נערים שהפריעו לו לעבור, אז הוא צפר להם. מה הוא ציפה שיקרה שהוא צופר להם? שהם יזוזו. הם לא זזו, הם רק אמרו לו, שמענו. אמר להם הנהג מונית, אם שמעתם, אז אתם צריכים לזוז. זאת אומרת, לשמוע זה לא רק לשמוע באוזן, אלא לשמוע ולפעול. אז אם אתה רואה שאתה הפרעת פה לנהג מונית, אם אתה אומר שמעתי, זה הכוונה שמעתי ועכשיו אני רוצה לזוז. אני רוצה לעשות את מה ששמעתי. אז אותו דבר בסיפור כאן. זאת אומרת שרבי יוחנן שמע שהוא עתיד לצאת גדול, הוא יהיה צדיק הדור, גדול הדור. אז ממילא כבר העניות הזאת לא הפריעה לו. ממילא הסיבה שהוא עזב את הישיבה כבר לא הפריעה לו. ואילו אילפא לא שמע, הכוונה
לא הפנים את הדברים, ועדיין נשאר עם העניות. עכשיו שימו לב דבר מדהים, רבי יוחנן קם, ואומר לאילפה, תגיד לי, שמעת משהו? שמעת? אמר לו, אילפה, לא שמע. לא שמעתי כלום. לא שמעת את המלאך. אז אומר רבי יוחנן לעצמו, אם אני שמעתי את המלאך ואילפה לא שמע, אז כנראה שהמלאך מדבר אליי. כנראה שאני עומד לצאת גדול. אז מה עשה רבי יוחנן? קם ורצה לחזור לישיבה. אמר לו, אילפה, מה לחזור לישיבה? אנחנו עזבנו את הישיבה כי יש לנו עניות. אמר לו, אילפה, אתה יודע שתמיד יהיו עניים בארץ, אז לכן אני רוצה להיות אחד מהם. וכאן נשאלת השאלה הגדולה, מה קרה לרבי יוחנן? איפה נעלם לו כל המצב הקשה שהיה לו, שבגללו עזב את הישיבה? הרי היה לו דחוק, היה לו עניות. אז התשובה היא תשובה מדהימה, שברגע שרבי יוחנן הבין שהוא עתיד לצאת גדול בתורה, והוא עתיד להיות אפילו ראש ישיבה, אז הדבר הזה העלים לו את כל הקשיים, את כל הצרות שהיו לו. רק הידיעה הזאת שהוא עתיד לצאת גדול, שהוא עוסק בדברים גדולים, זה העלים לו את כל הצרות הללו. אגב, זה לימוד גדול אלינו. אם אנחנו היינו יודעים כל דקה של לימוד תורה שלנו, כמה זה שווה, כמה זה חשוב, אם אנחנו היינו יודעים כל אמן שאנחנו אומרים, כל ברוך הוא ברוך שמו, כמה זה פועל, כמה זה חשוב, כמה זה גדול בשמיים, אז אנחנו היינו עושים את זה בעוצמה, בגדלות, ולא היינו מפסיקים את זה. הנה תראו, רבי יוחנן שמע שהוא עתיד לצאת גדול, תראו מה זה, כמה הוא עשה מאמצים, כמה הוא לא ויתר. הוא שם את העניות שלו בצד, את הדוחק שלו בצד, והוא הולך עכשיו חוזר לישיבה. ותראו דבר גדול שקורה, שהוא חוזר לישיבה, רבי יוחנן, ממנים אותו באותו יום לראש ישיבה. והגמרא מסיימת את המעשה ומספרת דבר מדהים, שאילפה לא חזר לישיבה. ואם אילפה היה חוזר לישיבה, אז הוא היה מתמנה לראש ישיבה במקום רבי יוחנן, כי באמת הוא היה יותר גדול מרבי יוחנן, אבל בגלל שרבי יוחנן שמע את המלאך והפנים וחזר לישיבה, אז רבי יוחנן נהיה ראש הישיבה ולא אילפה, למרות שאילפה היה יותר חכם ממנו, יותר גדול ממנו, אבל כיוון שאילפה לא שמע את הקול הזה. אז מה קרה עם אילפה? אילפה אחר כך חזר לישיבה, אחר כך, יותר מאוחר, חזר לישיבה, קודם כל שאלה יפה אוריאל, הוא חזר לישיבה, אבל הודיעו לו שרבי יוחנן הקדים אותו, ואז הוא לא נהיה ראש ישיבה, אז הוא היה שם, למד בישיבה, לא נהיה ראש ישיבה. קודם כל זה סיפור מדהים, זה מראה שאם אתה שומע, הקדוש ברוך הוא משדר לנו קולות פנימיים לעשות טוב, לפעול, להתמיד בתורה, לעשות חסד, ללמוד אמונה, להתגדל בתורה. יש לנו את הקולות האלה, הקדוש ברוך הוא משדר לנו אותם. אם אתה מקשיב ושומע ומתמיד וגדל בתורה, ולומד אמונה ומתחזק בשמירת המצוות, אז אתה תדע לך, אתה תהיה מליך זה אתה תהיה גדול, אתה תצא גדול. אתה צריך לשמוע את הקול הזה ולפעול על פיו. בסדר? אז לכן החלטתי לפתוח בגמרא הזאת, כי עכשיו אני רוצה לעבור לדברי הרב קוק, כמו שהיה מופיע בזה, אין היה, זה פירוש של הרב קוק על הגמרא, והנה הגמרא שלפנינו היא במסכת ברכות. דוד, אולי אתה רוצה לקרוא לנו? אמר רב הונא, זה הגמרא. בכבוד. אמר רב הונא ברבי עמי, אמר רבי פדת, אמר רבי יוחנן, הרואה חלום ונפשו עגומה, עליו ילך ויפטרנו בפני שלושה. יפטרונו סלקא דעת. יפה, יפטרנו סלקא דעתך. יפטרנו סלקא דעתך. אלא ילך ויטיבנו בפני שלושה. מצוין. מה אומרת הגמרא? זה גמרא במסכת ברכות. בסדר? הגמרא אומרת שאם אדם ישן בלילה וחולם חלום ונפשו עגומה, מה הכוונה נפשו עגומה? סיוט כאילו? סיוט? כן, חלום מפחיד כזה, כן, חלום מפחיד, הוא קם בבוקר והוא פוחד מהחלום, החלום מטריד אותו.
אז מה מציעה הגמרא? ילך ויפטרנו בפני 3. זאת אומרת, לך ל3 אנשים והם יפטרו לך את החלום. אומרת הגמרא, שואלת, יפטרנו סלגדלך? מה יעלה על דעתך לפתור את החלום? למה צריך לפתור את החלום? אם אתה, חז"ל אומרים שאם אתה לא פותר חלום, אז זה כמו איגרת, כמו איזה מכתב שלא פתחת אותו. אם לא פתחת את המכתב, אז המכתב הזה לא פועל. הוא לא משפיע. אז למה לפתור את החלום? אם אתה לא רוצה שהחלום הלא טוב הזה יפעל, אתה לא רוצה שהוא יפעל, אז אל תפתור אותו. אז מיד עונה הגמרא, אלא ילך ויטיבנו בפני 3. זאת אומרת, אתה הולך בפני 3 אנשים שאוהבים אותך, והם הופכים לך את החלום לטוב. מה הכוונה הופכים לך את החלום לטוב? הם אומרים לך כל מיני משפטים, כל מיני פסוקים, שהם, הפסוקים האלה והמילים, הם משדרים טוב, אז החלום הזה יהיה טוב. בסדר? חברים, הגמרא מובנת? השאלה הנשאלת היא, וזה מה שהרב קוק רוצה להתייחס, זה למה לא להתעלם מהחלום הזה? למה לא להתעלם ממנו? בן אדם חלום, שיתעלם ממנו. למה הוא צריך לקחת את החלום הזה וללכת ל3 אנשים, וה3 האלה יגידו לו פסוקים טובים ויטיבו לו את החלום, הפכו את החלום לטוב? אני הייתי מציע, שאלה פשוטה, זה פשוט להתעלם מהחלום. חלומות בדרך כלל, מה שאדם רואה ביום, מה שהוא חווה במהלך היום, זה מה שהוא חולם בלילה. אז יגיד האדם לעצמו, אני מתעלם. למה חשוב לגמרא לומר לנו, חלמת חלום, אל תתעלם. חלמת חלום שלא מסתדר לך בנפש, שזה מטריד אותך, מציק לך, אל תתעלם. לך לפני 3, והם יהפכו לך את החלום לטוב. הרב קוק ככה, זו שאלה נסתרת שהוא מציג, למה לא להתעלם מהחלום? ולכן הרב פה, שימו לב, דבר מדהים, מלמד אותנו דבר יסודי מאוד. הרב, איך הם יהפכו את החלום לטוב? אז אמרתי, יש איזה סדר שנקרא הטבת חלום. הם אומרים לו איזה משפט בארמית, חלום טוב חלמת, ואז הם מתחילים להגיד כל מיני פסוקים, שבפסוקים האלה, הם פסוקים חיוביים, הם פסוקים טובים. ולכן, ממילא, אם הם לא פתרו את החלום, כי אמרנו, מי שלא פותר את החלום, אז החלום נשאר כמו איגרת שלא פתחו אותה, כמו איזה מכתב שלא פתחו, אז הוא לא משפיע כלום. אז לא פתרת את החלום, לא צריך לפתור את החלום, רק מה להגיד פסוקים חיוביים שפשוט יהפכו את החלום לטוב. בסדר? מובן? יפה. אז עכשיו בואו תראו מה הרב קוק, באמת איזה דבר, איזה חידוש עצום הוא מציע כאן. למה שהאדם לא יתעלם מהחלום הסיוטי הזה, מהחלום המפחיד הזה? אז בכבוד, דוד, תקרא לנו 3 שורות ראשונות כדי שנתחיל להבין. ראשית, דרכי חיזוק כוח הצדק באדם הוא שירגיל עצמו שלא ישים לאל רגשו הפנימי. כי פעמים רבות כל אלוקים הוא הקורא לו מקירות ליבו אסור מדרך רעה ושלא להחזיק בעוול. יפה מאוד. זאת אומרת, אומר פה הרב קוק, שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו לא נלך בדרך הלא טובה, אלא תמיד נדבק בטוב. אז איך הקדוש ברוך הוא גורם לנו שאנחנו נזוז מהדרך הרעה? על כן, תמשיך, על כן ראוי שירגיל האדם את הנהגתו, שלא לרמוס ברגל גאווה על אמת נפשו הפנימית. יפה מאוד. ואז באמת ימשיך מזה הכוונה מכוונת לשם יתברך, שיצר ועשה לנו את הנפש הזאת באופן שתתרגש לפעמים מעסקי רשע וסילוף דרך ישרה. על כן באותו חלום ונפש עגומה עליו, אין טוב שיתאמר באמת נפשו העדינה כבת מרומי. מצוין. זאת אומרת, אומר הרב, הרי הנשמה שלנו מאיפה היא? מלמעלה, חלק השם וחלק אלוק, יפה מאוד. אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא משתמש בנפש, בנשמה שלנו, כדי לעורר אותנו, כדי להעביר לנו
מסר ברור, תעזוב את הדרך הלא טובה, תעזוב את הדרך הרעה, תדבק בטוב. אז לכן, אומר הרב, כפתיח אסור לך להתעלם מהקולות הללו. בסדר? אז זאת אומרת, אם בא לך חלום לא טוב, מה הכוונה של החלום? מה המטרה שאתה תקום בבוקר ואתה תהיה מוטרד? המטרה היא שתקשיב לכך שהקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תעזוב את הדרך הלא טובה, את המעשה הלא טוב שעשית, ומה תעשה עכשיו? תדבק בטוב. בסדר? אז אם אתה תתעלם, אז אתה תישאר באותו מצב. אתה יום קודם, יומיים קודם, 3 ימים קודם, נגיד עשית איזה עבירה, אתה עכשיו הלכת לישון בלילה, הקדוש ברוך הוא הביא לך איזה חלום שלילי כזה, ואתה מתעלם ממנו, אז אתה תישאר באותו מצב. אם אתה קם בבוקר, ואומר, וואו, חלמתי חלום לא נעים, אני עכשיו הולך לפני 3 אנשים כדי שיהפכו לי את החלום לטוב, זה אומר שאתה בדרך הטובה, אתה בדרך הנכונה להשתנות. בסדר? יפה. תמשיך דוד, כי העברה בשתיקה, מה יקרה אם אדם יתעלם מהקול הזה של הקדוש ברוך הוא? ואז יומות לו, לא, כי העברה בשתיקה, באין פנות אלא עגמת נפש הפנימית, תביא את האדם להשליך אחרי גב את רגש הטוב והיושר הפנימי. גם כן, ואז אימות? ואז אימות לו יסוד אחר מיסודי, המוסר, היותר קרובים וחזקים. יפה מאוד. כי אם יטפל בה וישתדל להפוך את הרגש העגום לרגש של שמחה ותנחומים, על ידי דברים טובים וניחומים של מסיבת רעים אהובים, ותהיה התועלת מזה בכפלים. כפליים. כפליים. זאת אומרת, אומר הרב, תראה מה זה דבר מדהים. אם אתה לא תתעלם מהחלום הלא טוב הזה ותלך בפני 3 אהובים, אתה תרוויח פה 2 דברים, 2 דברים עצומים. מה הדברים שאתה תרוויח? תמשיך דוד, האחד שיתגדל וישתלם אצלו אחוז של שמיעה אל הרגש הפנימי, ויתעורר פעמים רבות לשם הרגשי יצרו הטוב המאורו לכל מעגל טוב, כי ישנם פעמים רבות שלב האדם מתחיל להתעורר בעצמו אל רוממות ההוד שבתורה ועבודת השם הטהורה, ורגשי אהבת השם וחשק התורה ויראת שמיים רוממה יהפכו בליבו, אך בהיותו בלתי מורגל לשים לב אל רגשותיו הפנימיים, יחשב שהדברים המתרגשים בלבבו אין כדי לשום לב אליהם. יפה מאוד, וישיח מהם דעתו. וישיח מהם דעתו, וישקיע הלך נפשו בעניינים אחרים, ולפעמים גם כן הפכים וגרועים הרבה מרגשי לביבוב וטהורים פנימיים, ויאבד בזה רב טוב שיהיה יכול להרוויח אם יהיה משים ליבו לתביעות נפשו הפנימית. על כן, טובה גדולה כרוכה בהנהגה זאת של שימת לב אל מאורע פנימי שבמצב נפשו פנימה. איזה יופי, קראת נפלא. אז חברים יקרים, פשוט הרב קוק אומר פה דבר מדהים. לפעמים, אני עכשיו שואל אתכם ושואל את עצמי גם, לפעמים אתם יודעים, יש לנו פתאום, אנחנו מתעוררים איזה בוקר ויש לנו איזה, וואו, איזה רצון עכשיו להתעורר בעבודת השם, פתאום עכשיו להתפלל יותר טוב, קורה לנו. אומר הרב, תדע לך, אם אתה רוצה לקחת את ההרגשה הטובה הזאת שקמת איתה באותו בוקר, או לא יודע מה, אפילו עכשיו הנה בערב, למה נכנסתם לשיעור? אמרתם, יאללה, יש עכשיו שיעור תורה, אני נכנס. אם אתה תדע לזהות את כל ההתעוררויות האלה שקורות לך לפעמים, ואת כל ככה חיזוקים האלה שקורים לך, איך אתה תדע לנצל אותם וקדימה להמשיך להתעלות? אם אתה לא תתעלם מהקולות האלה הפנימיים של הנשמה שהקדוש ברוך הוא קורא לך דרכה. איך הקדוש ברוך הוא קורא דרכה? אומר הרב קוק, זה בחלומות בלילה. זאת אומרת, על ידי החלום בלילה, שאתה מתעורר בבוקר ואתה אומר, וואי, אני עכשיו, וואי, ככה אני מרגיש לא טוב ואני מעורר, אז אני אלך לפני 3 ויטיבו לי. אם אתה לא מתעלם מהדבר הזה, מהקולות האלה, שאתה תזהה התעוררות רוחנית, פתאום אתה תגיד, וואו, יש לי חשק השבוע, יותר ללמוד תורה, יותר להתפלל, יותר להגביר חסד, אז אתה תדע לנצל את ההתעוררות הזאת. למה? כי אתה הקשבת לקולות הפנימיים. זוכרים את הסיפור שפתחנו בתענית?
מה הרוויח רבי יוחנן בזה שהוא שמע את המלאך? מה הוא הרוויח? הוא נהיה ראש ישיבה, הוא נהיה הגדול שבישיבה. למה? כי הוא שמע את הקול הזה. הוא שמע, אמר, רבי יוחנן, אתה הולך לצאת גדול. אז אמר רבי יוחנן, מה, אם אני הולך לצאת גדול? אם אני הולך לצאת גדול, אז אני אפסיד את זה? אני עכשיו יעזוב את הישיבה בשביל פרנסה? לא, אני אתגבר. ראיתם? המחשבה הזאת, שאם אתה נפנים לעצמנו, שאנחנו לומדים תורה, שאנחנו מתעוררים באיזה מצווה, באיזה משהו, זה דבר גדול שאנחנו עושים טוב, עושים דבר גדול, אז אנחנו נזכה להתעלות בהתמדה, זה לא ייפסק. אבל אומר הרב קוק, איפה הדבר הזה מתחיל? הניצול של ההתעוררות הזאת לעלייה, אם אנחנו נתייחס לכל מה שקורה לנו. בסדר, הלכת לישון בלילה, קמת בבוקר עם איזה חלום, תתייחס לזה, תגיד, הקדוש ברוך הוא כנראה רוצה לעורר אותי, אז הנה אני אתחזק עכשיו בנטילת ידיים, אני אתחזק עכשיו בציצית, אני אתחזק עכשיו בהנחת תפילין, אני אתרומם עכשיו יותר בתפילה, אני אחר כך אגבה לסדר לימוד תורה יותר כמו שצריך. אז אם אתה ניצלת את הקול הפנימי הזה שאומר לך, קדימה, זה זמן להתעוררות, אז אומר הרב קוק, אתה תרוויח מזה. אתה מרוויח שאתה, יש לך חוש שמיעה טוב, אתה רגיש, אתה שם לב, אתה לא מתעלם, ואתה יכול גם עכשיו להתרומם במשהו קבוע. זה הדבר הזה לא ייפסק. הבנתם צדיקים? אני חושב שזה באמת קטע מאוד